הבאים, הגעתם לשיחות קפיצות עם שיילי ואלירן. אנחנו משדרים עליכם בכוח של האינטרנט, והיום נדבר על שיעמום. שיעמום. כן. שיעמום. נשמע ש... ששיילי נלהבת. שוחח על זה. הנושא האהוב עליי. בדיוק אתמול ראיתי איזה... לא זוכר איפה ראיתי את זה, אבל ראיתי איזה מין כזה, משפט כזה, ש... שפעם היינו משועממים, והיום אנחנו כבר לא. ואני כזה חשב בתור ילד, זה היה תמונה כזה של כזה, ציור כזה, 118 כזה, של משפחה כזה, על המיט... פעם היו כולם משנים על מיטה אחת, נכון? לפחות ככה זה נראה בציורים של כל הספרים האלה. לא משנה, אז כאילו כל משפחה כזה שוכבת בשיעמום ככה על המיטה, ואני זוכר שהייתי יושב ככה לבד כזה בחדר שלי, הייתי בחדר משותף או עם אחות או עם אח, כאילו, עד איזה גיל 17 או 16, לא זוכר משהו כזה. אבל אני שוכב על המיטה בשיעמום, ולא יודע, או שאחותי עסוקה במשהו אחר, או שאח שלי עסוק במשהו אחר, אבל הייתי ילד משועמם, וכל מן ההורים שלי התלוננו שכל הזמן אני צועק, משעמם לי, משעמם לי, כמה מחכים אותי כזה, משעמם לי. וככה כאילו פיתחתי מיליון ואחת תחביבים. אבל ממש מעניין אותי לשמוע מה ההתלהבות שלך בנושא. אני לאחרונה חושבת האמת על שיעמום. זה נושא שאתה הצעת, אבל קודם כל, קצת... נתקלתי בשיעמום בטקסטים שאני קוראת, לא שהם היו משעממים, אלא שהשיעמום הוא היה נושא. אז אחד הטקסטים מדבר, כאילו מזכירים את השיעמום בתור תכונה אנושית, ואפילו בתור התכונה האנושית, שחיות כאילו לא נתקלות בדבר הזה של השיעמום העמוק. ובני אדם משתעממים בצורה עמוקה. אבל מה זה אומר? כאילו באיזה אופן זה מבדיל אותנו... לא יודעת, מה ההשלכות הקיומיות של ההבדל הזה? אני לא בטוח שחיות לא מרגישות שעמום. אני גם לא בטוחה, הרבה פעמים מניחים דברים כאלה, נכון? כן, זה... מי יודע? אבל כאילו החתולים, אני אגיד, יש לי שני חתולים, הם לא מרגישים שיעמום בחיי, כאילו הם מרגישים סגירות, הם מרגישים חזרה, הם מרגישים ייאוש, הם מרגישים כל מיני דברים כאלה, אבל שיעמום לא נראה לי. יושבים שם, לפחות, כאילו כשמשעמם להם הם מרוצים. לפחות מהקריאה האנושית שלך, אבל... משהו שלמדתי, יש ספר שנקרא האדם המשחק, שכחתי מי כתב אותו. כן, הולנדי, איך קוראים לו? כן. אוקיי, לא משנה, נזכר בזה. כן, כן, כן. הומולונדוס, זה נקרא, נכון? כן, אז שם מתואר על... שמשחק קיים גם אצל חיות. עכשיו, איך הוא נמצא אצל חיות כשהם גורים, כאילו, נכון? שהקופים רבים עם הילדים אחד עם השני, או שהזאבים מתאמנים אחד על השני, ללך לצוד או מה שזה לא יהיה. כאילו, בעולם החיות יש למידה דרך משחק בין בני אותו גיל, כאילו, של החיות, כאילו. וזה גרם לחשוב, לאו דווקא העניין של המשחק, שהאם גורים משתעממים ואז הם מתחילים לשחק, בגלל שמשעמם להם וההורים רובצים כאילו, כי אין להם כוח מהחיים שלהם, ואז כאילו, אז הם משחקים אחד עם השני, וזה נהיה כזה, גם משהו שהישרדותית, מי ששיחק כשיעמם לו, אז הוא גם הצליח לשרוד. כאילו, ככה אני רואה את השיעמום, כאילו, למה משעמם לנו? מה התכונה המיוחדת? אולי משעמם לנו, אולי אפשר להגיד שמשעמם לנו יותר מחיות, באופן הטבעי, בוא נגיד ככה, בוא נגיד, בתדירות, אני רוצה להגיד בתדירות היומיומית, אולי בני אדם יותר משעמם. ו...
ומה שאני חושב, למה העליתי את זה, כי אני חושב ששעמום משחק תפקיד מאוד חזק באמת בהתפתחות שלנו. אני אגיד עם הבת שלי, אני יכול כאילו להגיד שנכון, אנחנו מבלים איתה הרבה זמן, או כמו אני בגן, או שאנחנו מבילים אותה, וכאילו אנחנו רוצים שלא יהיה לה משעמם, נגיד ככה. אבל אני זוכר את עצמי, כאילו, כמו שדיברנו על זה בפרק הקודם, שההורים שלנו לא בילו איתנו זמן כמו שאנחנו מבלים עם הילדים שלנו. לפחות עכשיו, מי יודע, בעוד 10 שנים, ואני אמצא את עצמי באיזה משרד, כי אני חייב לשלם, לא יודע מה, חשבונות או משהו כזה. אבל כרגע, בזמן הזה, כאילו, אני מרגיש שאני, בזמן האחרון אני מרגיש שאני הטלפון שלה. אבא בוא תשחק איתי, אבא בוא תעשה, בוא נעשה גלידה, בוא נכין משהו, בוא, כאילו, כשמשעמם לה, אז היא לוחצת על הכפתור שקוראים לו אבא או אמא. כן. איך את חווה, איך את חווית שעמום כאילו בילדות? או אולי לא היה משעמם לך בילדות. לא, כאילו אני זוכרת פעם אחת שהיה לי משעמם. אני זוכרת את זה כי הייתי, דודה שלי הייתה, לא, היה לי משעמם הרבה פעמים, אבל יש פעם אחת שאני כאילו זוכרת את ה, שהשתמשתי גם במושג הזה, משעמם לי, משעמם לי, ודודה שלי הייתה, וההורים שלי, וכן, נזיפות רגילות כאלה מההורים, אבל אז דודה שלי אמרה, כן, אני זוכרת את זה, ימי שבת בילדות, שהיה כל כך משעמם, ואין מה לעשות. אמרתי, אוקיי, זה חוויה, זה לא רק אני, כאילו אני, כי הרגשתי גם אשמה על הנזיפות של ההורים, אמרתי, לא, זה בסדר, משתעממים, כאילו, אבל שיעמום הוא, פשוט הוא כל כך קרוב לדיכאון, הוא כל כך קרוב לתחושות מאוד קשות, השיעמום הוא כזה, הוא עדיין בסתמי, הוא כאילו רגש שלא הוכרע, נכון? זה כאילו מרגישים לא טוב, אבל זה עדיין, זה לא עצוב או משהו כזה, עדיין. זה עדיין לא הוכרע לכיוון של מלנכוליה או דיכאון או, כן, יש לא יודעת, כל מיני דברים, האמת עולים כעס לפעמים, לא יודעת, הרבה דברים כאילו עולים מתוך השיעמום, אבל גם דברים אחרים. נראה לי שעל זה דיברת גם על החשיבות של זה. כן. גם הוא משתנה עם הגיל, אני חושב. כאילו השעמום בתור ילד, גם כי הזמן, גם כי, בוא נגיד, נכון, בתור ילד דקה נראית לך נצח, לעומת בתור מבוגר דקה עוברת לך כמו תוך שנייה, ואז כאילו גם בגלל שהממד הזמן הוא שונה, אז גם השעמום הוא מתבטא בצורה שונה. אפשר להגיד על פעולות יומיומיות כמו עבודה ודברים כאלה, נכון, עבודה שאתה אוהב לעשות משעממת אותך. אבל למה היא משעממת אותך? כי היא לא באה לעשות אותה, אז היא משעממת אותך. זה בא מהרבה, זה כאילו, כמו, אפשר לקרוא לזה כמו איזה כאב כזה, כאב, כמו שאמרת, כאב נפשי כזה, שמצד אחד הוא, הוא בא כי הוא מבין שאתה נמצא באיזה מצב ש אתה לא רוצה להיות בו, מגיד, אם בוא נגיד אם זה חוסר מעש או לעשות משהו משעמם, נכון? כשעמום זה לא רק לא לעשות כלום, כמו נגיד שומר, נכון? שומר באיזה מקום, באיזה, לא יודע מה, בתחנת חשמל נידחת באיזה מדבר או משהו כזה, ו צריך לעמוד וסתם לשמור שם, והוא באמת לא עושה כלום, אז העבודה משעממת, או גם יכול להיות עבודה שאתה, לא יודע מה, עוטף קרמבויים כל היום, ואחרי 10 קרמבויים למדת את הטריק וזה כבר נהיה משעמם, או משהו כזה. לפחות 10 קרמבויים הראשונים הם תענוג. אני בטוח שגם לשומר לעשות את הסיבוב הראשון מסביב לתחנה ולראות, הוא שם חי איזה ארנב, או שם
מוצא כל מיני איזה פינות כאלה. אבל זה, הנה, אז זה אולי נוגע ל... כאילו, מה שהעליתי קודם על ההבדל בין בני אדם לחיות, השיעמום בתור התכונה, או הפעילות, או החוויה המבדילה בין בני אדם לחיות, זה כאילו הדבר הזה ש... כאילו, מה שקורה בשיעמום, נראה לי, זה מין מצב כזה שאנחנו מרגישים חיצוניים לעולם, ולפעמים אולי גם חיצוניים לעצמנו, כאילו כשזה פעולות משעממות, אז זה פעולות שהגוף עושה מעצמו, ואז יש את המימד הזה, הנפשי, האנושי, כאילו רוחני, או לא יודעת איך לקרוא לזה, אנחנו רוח, לא כגוף, אלא כבני אדם, כיצורי ספירת. אנוש, שיש לנו כן, תבונה או האנושי. משהו כזה, כן, אז אנחנו, במצב של השיעמום, אנחנו כאילו חיצוניים, מסתכלים על העולם, אולי גם על עצמנו, ולא מרגישים שום, לא מוצאים רגשות שיקשרו אותנו לדברים, לעולם, נכון? אולי, לא יודעת, אני מנסה. אתה מבין למה אני מתכוונת? תחושה של מרחק, כאילו השיעמום הוא תמיד קורה באיזה מרחק כזה מהעולם, זה לא רק הקושי עם השיעמום לצאת ממנו, זה גם... מה, אני אעשה עכשיו משהו? איך אני בכלל אצליח לעשות משהו ולהרגיש כלפי מה שאני אעשה? משהו בכלל. כאילו, הכל נראה משעמם כשמשעמם. כל הקיום הוא בעצם נכון. משעמם. לא רק עכשיו משעמם לי. נכון, זה גם בא בגלים כזה לפעמים. אבל לפעמים משעמם לך מדברים אחרים. בוא נגיד שיכול להיות תקופה ש... כל הסרטים, כל היוטיוב משעמם אותך. אז אתה לא מוצא שקט, כאילו השעמום כאילו משתלט, ואז כזה אתה בטוח שלא תמצא איזה וידאו מעניין יותר בחיים, או לא תמצא מפלט כאילו מהשעמום. וזה מין פתאום מוביל. אבל אתה אמרת משהו שאנחנו... כן, סליחה, תמשיך. אני אומר, זה מין כזה צובע כל בשחור, באתי להגיד, וזה רציתי לסכם, כן. כן, לא, אבל אתה התחלת מלהגיד שאנחנו בתקופה שאין בה שיעמום, שלא משתעממים יותר. נכון, אנחנו כאילו נהיה לנו... אפשר מכמה, כן. נהיה לנו מין תפריט... תפריט מנפץ שיעמום, נכון? כל ה... כל התוכן on demand, נכון? לא... טוב, בטח אנשים עדיין עושים את זה, ושלי זה מרגיש כמו פארק היורה, אבל לשבת מול הטלוויזיה ולזפזפ, ולקוות שתיפול על משהו רבע מעניין, ואם נפלת משהו מעניין מאוד, אז כאילו... אבל כאילו, אבל היו מזפזפים, וכאילו היית... מה שהיה עכשיו זה מה שהיה. ופעמים היה משעמם, אז כאילו אתה צופר, אתה כאילו עובר על כל ה-10 ערוצים ואתה רואה שאין שום דבר ושום דבר, אז אתה מחבר את הוויזה וזרוק את השאלה, אתה אומר, אוף, משעמם לי, נכון? היום השעמום, אם לא משעמם לך, כנראה שמשהו לא בסדר איתך, כי יש כל כך הרבה תפריט, נכון? אבל לא זה לא בדיוק נכון. התפריט, יש לך נטפליקס נכון, לא, אני סתם מפשיט, כן? אבל מה הם עושים? כן, כן, כן. אבל נגיד, אני נכנסת ליוטיוב, זאת אומרת, מה שאני רואה, נגיד, עם היוטיוב, שהיוטיוב משעמם אותי, למה הוא משעמם אותי? כי לפעמים אני נופלת לתוך האלגוריתם. זאת אומרת, האלגוריתם החליט מי אני, והוא לא מציע לי יותר דברים מעניינים. זו תופעה ש... גם היא קרתה בשלב מסוים, כי לא תמיד יוטיוב, פעם יוטיוב היה מציע, נכון, נכנסים, ואז היה מציע איזה משהו כזה לא קשור, כל הזמן זה היה מציע דברים לא קשורים נוספים, ואז לוחצים איזה כזה וואו, זה מין מסע באמת נורא מוזר של בתוך תעלת ה... היום אם נכנסים ליוטיוב ורואים סרטון, אז הוא מציע עוד סרטונים כמו, ומהר מאוד מוצאים, שאפשר, התעלה היא בכיוון אחד, היא הולכת פשוט על עוד ועוד של אותו דבר בדיוק, אז מהר מאוד מגיעים לשיעמום. השיעמום של להיות מי שאנחנו, כן? זאת אומרת, כן, אנחנו מתאים את עצמנו. זה כאילו אנחנו כאילו בהטרוגניות יותר גדולה של תכנים, אבל בעצם התכנים הם, האלגוריתם דואג כזה לפתור אותנו מה...
מההתמודדות עם כל התכנים. לעצננים. אני כאילו, זה גם, זה, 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 א', שזה קורה לי, בואו נגיד, זה קורה לי מה שקורה נכון. אני עכשיו, עכשיו היה, כשהתחילה המלחמה, אז מן הסתם, היוטיוב שלי, והפייסבוק אי אפשר לברוח, אבל היוטיוב שלי, היה מן הסתם מלא בווידאויים שקשורים בזה, ויום אחד כשחלטתי, אחרי איזה חודש או משהו, החלטתי שאני פשוט צריך להתנתק מזה, כאילו, אין איזה... זה סתם מכניס, זה סתם תוקע את החיים הדבר הזה, כאילו. אז החלטתי, ואז אמרתי, טוב, אני אתחיל לראות וידאויים פשוט לא קשורים, ואני אתחיל למעלת את הפייסבוק שלי, את הפייסבוק, את היוטיוב, בדברים שלא קשורים למלחמה. ותוך, אני חושב, יומיים, באמת התנקה לי היוטיוב מהמלחמה. וכאילו אני ניתבתי את האלגוריתם הזה בשביל, כאילו בשביל לטובתי, נגיד ככה. כן. אבל גם עכשיו, מגיד, עכשיו זה קורה לי, עכשיו מגיד, אני החלפתי את התכנים שלי עכשיו מהמלחמה, נגיד לרטרו גיימס ואוכל, או משהו כזה. ועכשיו זה מתחיל לשמר אותי, ועכשיו שאני חושב על זה, מגיד שעכשיו אני, הוא מגיד, עוד פעם אני אראה איזה וידאו על 25 משחקים הכי טובים לנאו ג'או, או משהו כזה. וכשאני מגיע לנקודה הזאת, אני מודע לזה, אני קוראת כאילו זה פאקינג יוטיוב, וכאילו כל איזה... כל איזה פלוץ יכול לשים פה וידאו, ובטוח יש וידאוים טובים ביוטיוב, כאילו, כאילו זה האינטרנט. וזה מוביל אותי למשהו שפעם היה באינטרנט, היה את המושג לגלוש. ומה היית עושה? היית גולש באינטרנט, סתם היית מתחיל באיזה אתר, פעם היה פורטלים, לא היה באמת גוגל, אני מדבר לפני הגוגל, כאילו, לפני שהיה קרולר, כאילו, משהו שמחפש מילות מפתח והיה חיפושים. היה לך כל מיני אתרים כמו יאהו ואלטה ויסטה, שזה בעצם היה אינדקסים של אתרים, שהיית מחפש באינדקסים. מן הסתם, זה היה אינדקסים מאוד מאוד גדולים, שזה כמעט היה כמו לחפש... עד שכבר לא, כן, זה משהו שכל אחד שעושה אתר צריך להיכנס ולהוסיף את עצמו, זה היה בחינם, להוסיף את עצמו לסרצ' ואז כאילו זה נהיה דאטאבס וגם הם בעצמם היו מוסיפים. אבל בגלל שזה היה מין כזה אינדקס כזה ומין דאטאבס כזה, בוא נגיד, אפשר להגיד שזה כמו הוויקיפדיה, די משמרת את הסטייל הזה, אנחנו בוויקיפדיה אתה גולש, אתה מתחיל בערך אחד ואתה פתאום נכנס לתוך, נכנס לתוך, נכנס לתוך, נכנס לתוך. אז ככה היה כל האינטרנט. היית כאילו, לא יודע, מתחיל בוא נגיד, אתה מחפש איזה מידע, לא יודע מה, על סרט אנימה, או משהו כזה בשנות 90, ואז אתה מוצא את האנימה הזה, ואז אתה מגיע לאיזה אתר שהוא איזה רינג של כל מיני אתרי אנימה בכל מיני נושאים שונים באנימה, ואז אתה עושה כזה נקסט, ואז זה מביא אותך לה. כזה, לאתר רנדומלי אחר ברינג הזה. ובאמת, אז כאילו היית גולש באינטרנט, היית מתחיל במקום מסוים, והיית מוצא את עצמך כאילו במקום אחר, וזה היה כיף, זה היה מרגש, כאילו, לאן אני אגיע בתוך האינטרנט. והיום האינטרנט, כאילו, מבחינת תוכן הוא, כאילו, בוא נגיד, הוא בהרבה יותר שופע מאז בו, כאילו. אבל החוויה היא יותר... איך אמרתי את זה? יותר... הומוגנית. יותר מתורגטת, כאילו, אפשר להגיד. כן, כן. ואני לא יודע... ואנחנו רק בפלטפורמות הענקיות, אנחנו לא גולשים באתרים שונים, אנחנו גולשים באיזה שלושה אתרים, בסך הכל, כן, יוטיוב, פייסבוק... רוב המידע שאנחנו רוצים לדעת הוא שם גם, נכון? זה...
זה כש... לא, אבל לחשוב על זה בתור מידע, זה לא נכון לא, בכלל, לא מדבר כי על מידע, מה שהיה כאילו באינטרנט שאני... היה... אני מדבר למשל סתם על היום-יום, כאילו, שאתה פותח את הפייסבוק שאירות, אולי נועה עשתה איזה אפדייט חדש או משהו, כאילו. זה מידע, מדבר על מידע כזה, כאילו, לא על... כן, לא, אבל מה שאני בא להגיד זה שבעבר, אם אני חושבת על החוויה שלי, על הזיכרון שלי של פורומים או דברים כאלה, שיש חוויה, זאת אומרת, העניין הוא חוויה, זה לא עניין של מידע. מידע הוא יכול להיות כל מיני, מידע, ויש, בסוף יש איזו חוויה אסתטית, והרבה פעמים גם הגעגוע כן, שאנשים מביאים, הוא לחוויה... כן, חוויה אסתטית שיש לה נראות מסוימת, יש לה איזה סוג מסוים של כל מיני סוגים של תקשורת. הרבה מהתקשורת הזאת בעבר הייתה גם אנונימית, נכון, ולא בקטע של הטרלות אנונימית, כאילו. היום זה, היום זה, זה כבר לא קיים, אינטימיות כבר לא קיימת. זאת אומרת, זה נגיד, אני חושב שזה חוזר, והחוויה היא הומוגנית, אז אנחנו פוגשים את אותם דברים על אותן פלטפורמות. אני חושב כאילו היית מתפתח מחוויה אנונימית, אני באמת זוכר את הצ'אטים האלה של Yellow Pages, אני לא יודע אם את היית, אני חושב שיש בינינו הפרש של איזה כמה שנים. יש כמה שנים. מה, באיזה שנה נולדת? אני 84. אוקיי, אני 93, סוף 93, אז עשור. כן, אז זה היה כל מיני צ'אטים כאלה, בטח, אולי אפילו נועה לא מכירה, של הצ'אטים של, ממש צ'אטים פרימיטיביים כאלה בג'אווה, שאתה נכנס למי ששם מדבר אחד עם השני, והיה כל מיני אתרים, היה Yellow Pages, היה וואלה, כל מיני כאלה, והיה שם תור בובו, את יכולה יותר עצמך. כאילו, אתה בילד בן 14, מוצא את עצמך מדבר דברים מזויים עם אנשים מבוגרים. כן, עם שלל פדופילים. כן, אבל לא רק. סתם, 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 סתם. כן, לא, לא, לגמרי. כאילו, בתור ילד אתה לא מבין את זה, אבל... אבל גם אנשים נורמליים, כאילו, פוגשים שמה... ואתם חווים שם חוויות, זה היה לפני הפורומים, כאילו, היה את האינטרנט, האינטרנט מחולק באמת לאינטרנט הראשון, מה שדיברתי עליו, על הפורטלים האלה, ואחר כך בא ה-Web 2.0, מה שמדברת, הפורומים, וכשהיוזר יכל להוסיף תוכן לאינטרנט, זה היה ה-Web 2.0, כאילו שפעם ראשונה היה אתרים שיוזרים יכלו להיכנס ולשים פוסטים, ואפשר לדסקס על הפוסטים האלה. כאילו זה לא היה כמו צ'אט שזה היה כאילו זה אפליקציה וויבית בג'אווה, כאילו זה היה ממש באינטרנט, היה אפשר לדבר על העמוד של האינטרנט, זה עשה את המהפכה של הפייסבוק, של הכל, אבל זה התחיל באמת בפורומים. וזה בעצם מה שאז השעמום, בוא נגיד, היית אפילו בעולם של הוויב טור, אז היית צריכה להיות פעילה, נכון? בשביל למצוא... את הפורום הזה, איך הגעתי לך לפורום הזה, נכון? אני לא זוכר איך בכלל, הפורום של תפוז, אני חיפשתי פשוט מנגה ואנימה, ואנשים שאוהבים מנגה ואנימה כמוני בארץ, מצאתי את הפורום של תפוז, וזה כן, זה הפך להיות איזה צ'אנק גדול מהחיים שלי, הפורום הזה. ואני יכול כאילו להגיד שהחוויה, הפעות הראשונה של הפייסבוק, היא די מזכירה לי את זה. כאילו, מה שחוויתי שם, כאילו, בפורום. נכון, אבל זה היה אנונימי בפורום. אבל היום הכל חוזר לאנונימי. הילדים, כאילו, הדור הצעיר יותר, הם חכמים יותר, כנראה, כי הם גדלו לתוך האינטרנט, מבינים את הכוח של האנונימיות. אנחנו כאילו התחלנו אנונימים, היה לנו רצון... גם להגיד מי אנחנו אחר כך, אנחנו גדלנו עם האינטרנט, הרגשנו בטוחים באינטרנט, אפשר להגיד. לא נראה לי שהיה רצון, אבל היה רצון, כאילו נראה לי בסוף היה איזה... היה משהו משחרר בזה, אני לא... היה, מביאים איזה פלטפורמה, היא תופסת, זה לא בדיוק, כאילו ממציאים לנו רצון, ואז אנחנו הולכים עם זה, אבל אני לא יודעת אם זה היה איזה רצון ש... לא, זה... מישהו עשה איזה מוצר, חשב על משהו שאנשים צריכים, ואנשים תפסו את זה. זה נתפס, בוא נגיד ככה, הפייסבוק תפס. היה כל מיני ניסיונות לפני זה, נכון, היה את המייספייס וכל מיני דברים
שהם היו זה, אבל פייסבוק זיקח את זה למשהו יותר אכיל, נגיד ככה, digestible. אתה לא צריך להיות איזה ילד בן 14 שמקשט את העמוד שלך מכל מיני גיפים ועניינים, ולהגיד מה אתה אוהב בשביל לפתוח, כאילו, זה, יש לך, אתה רושם מה זה שלך ויש לך עמוד והכל בסדר. אפשר להתחיל לדבר עם אנשים. אבל, אבל אני מרגיש שהדור, כאילו, הצעיר יותר מאיתנו, הוא ממש יותר אנונימי, גם משתמשים בדיסקורד יותר, ששם זה בעצם חזרה לצ'אטים האלה, שאתה שם לא מזדהה. כן. יש פחות שימוש בוואטסאפ, יותר שימוש בטלגרם וכל הדברים האלה, שזה גם הם אנונימיים. אבל אם נחזור לשעמום, בוא נגיד, השעמום עובר גלגולים. עם הטכנולוגיה, כאילו, השעמום היום נובע מה-overwhelming אפילו לפעמים של התכנים. כן, אני קרתה לי חוויה מאוד מעניינת, מאוד משעממת עכשיו. אני רואה סדרה עם נועה, בבת זוג שלי. אנחנו רואות את פארגו, עונה חדשה של פארגו, ופארגו היא באמת סדרה שהיא אולי אחת הסדרות הכי טובות שנכתבו לטלוויזיה. זה לא הגזמה, כאילו מי שראו את ארבע העונות הראשונות, זה ממש, אין משהו כל כך דומה לזה. זה ממש, אני חושב שראו את העונה הראשונה וממש אהבנו. לא המשכנו, אני חושב. אז תראו גם את השנייה ואת השלישית ואת הרביעית. כן. קיצור, זה פשוט סדרה, זה משהו שהוא, זאת אומרת, יש שם באמת, זה מאוד כיף ויוצא דופן, כי יש מישהו שהוא כותב, הוא באמת מבין שהוא כותב לטלוויזיה. וזה לא כאילו עכשיו הוא כתב איזה ספר ואפשר לעשות מזה סרט, או זה לא מישהו ש, זה מישהו שכתב סדרת טלוויזיה ממש מצוינת. אבל אז מגיע איזה פרק באמצע העונה החמישית, שזה עכשיו, ופתאום מכה שימום נוראי, כאילו זה פשוט מזוויע, כאילו פתאום הסדרה היא פשוט על הפנים. ולא משנה שהסיבה, זאת אומרת, מגיע סוף הפרק ואז רואים written by, ואז פתאום רואים שזה הכותב של פארגו יחד עם עוד איזה מישהו, וכאילו אין לי מושג מה קרה בחיים האישיים שלו שהוביל למצב הזה, אבל באמצע העונה החמישית נשבר לו הסוס, והוא הביא כותבים אחרים לעבוד איתו, וזה נהיה אחת, זה נהיה מזוויע, כאילו ממש פשוט גרוע מאוד. אבל האופי שבו זה גרוע מאוד, זה שזה מצליח להיות פתאום מתוך איזה מין משהו שהחוויה של הצפייה בו זה כזה, וואו, לא ראיתי, זה כל הזמן מין תחושה של משהו חדש, שבחיים לא ראיתי דבר כזה, ואז פתאום זה קלישאות. פתאום יש מלא מלא קלישאות, פתאום זה ממש מוכר. הדבר הזה של עוד תוכן שהוא אותו דבר, וזה נראה לי נגיד נגיד עם כל העושר הנטפליקסי של כמויות של תכנים, כאילו כמה מהם הם שונים זה מזה. אז כן, זה נכון. זאת אומרת, יש את ה, זה כאילו הניגוד, מה שנקרא ניגוד דיאלקטי, זה כאילו המצב הזה שבו יש לנו המון המון, העולם, נגיד, נדבר על העולם כמרחב תרבותי, כן? אז יש לנו לפני 100 שנה כזה עולם שיש בו כל מיני עמים שונים, ולכל עם יש את התרבות שלו ואת התכנים שלו, ויכול להיות שהם שרים עכשיו את אותם שירים נגיד 1,000 שנה, כן? אז יש להם את 10,000 שירים שהם שרים איזה 1,000 שנה, ופעם ב-50 שנה יש להם איזה שיר חדש, כאילו, לא יודעת, סתם אני. אבל הקצב של הייצור של התרבות הוא הרבה יותר נמוך, אבל כל תרבות כזאת שמסתכלים עליה, כל עם כזה, יש לו את התוצרים השונים לגמרי שלו, ואת התרבות השונה שלו, את האופן השונה שבו אנשים מדברים,
הדברים השונים שמעסיקים אנשים, ואת האופן שבו אותם דברים שמעסיקים אנשים, אהבה, שנאה, מוות, מחלה, קנאה, כל הנושאים הכלל אנושיים האלה, באים לידי ביטוי בדרכים שונות לגמרי, בתרבויות שונות, ותרבויות שונות יש קנאות שנוגעת לדברים שונים, או הפחד ממוות מתבטא בדברים שונים, או שיש איזו קבלה שונה של הדבר הזה של המוות, ותפיסה של לאן אנחנו הולכים, וכל, כאילו, העושר הוא כל כך עצום, לעומת, וזה גם עושר שהוא לא רק עושר של כל הזמן דברים חדשים, נגיד, זה כמו, נגיד, יש לנו את השיר לנו היהודים, יש לנו את מוכרחים להיות שמח, כן. מוכרחים להיות שמח. שיר מצוין. עכשיו, השיר הזה, אחד הדברים היפים בו, מה זה מוכרחים להיות שמח? זה ממש מוזר, כאילו, ההכרח הזה להיות שמחים. זה לא במקור, אין את ה... זאת אומרת, השיר שהוא לא היה לו את המילים האלו במשך לא יודעת כמה זמן. כמה דורות אולי, לא היה את המילים האלה, מוכרחים להיות שמח, המילים היה משהו כמו קומו אחים בלב שמח, או משהו כזה, ואז כאילו במשך 50 שנה אנשים שרים את זה, וזה כבר לא פתוחים מה המילים, וזה פשוט בגלל איזה טעות כזאת בשמיעה, טעות פונטית, כאילו זה נהיה מוכרחים להיות שמח. אז התרבות כזה משתנה ומייצרת את עצמה, זה לא צריך גם שיר חדש, אלא אותו שיר, יכול להשתנות, נגיד, לאורך כמה דורות. אני רואה את זה פה, אני חווה את זה על בשרי דרך. ממבט שלי פה בבית ספר יהודי פולני, ושומעים שירים יהודים בשפות שונות, והמילים שונות, מיידיש לפולנית, לאוקראינית, לעברית. וזה... זה מוזר כזה, כזה, רגע, מה אפשרים פה? זה ישמע אותו דבר, אבל זה מוזר, כן. כן, וזה תוצאה של תקשורת לא מושלמת. כאילו, כל עוד התקשורת היא לא מושלמת, כל עוד אין מעבר חלק לגמרי ממקום למקום, אבל המעבר ממקום למקום הופך להיות יותר ויותר חלק, כן? יותר קל לטוס ממקום למקום, וגם יותר קל כזה לשלוח הודעה קולית, יותר קל לעשות שיחת וידאו, יותר קל. בוא נגיד, אפילו עכשיו, כן. אפילו עם עידן הגוגל טרנסלייט, שאפילו שפה נהיית, לא משנה איזה שפה, אתה מדבר אוניברסלית, למשל פה אני, אמנם רוב האנשים יודעים אנגלית, אבל לפעמים אני נכנס למוסך, נגיד מוסך, והבחור לא יודע שם אנגלית, אז אני פותח גוגל טרנסלייט, כותב בעברית, והוא קורא בפולנית ותקשרים הכל בסדר. כן. אז כאילו אפילו השבירה הזאת היא נעלמה היום, נכון? לדבר, אם אני אדבר פולנית שבורה ובגלל זה הוא לא יבין אותי, אז הוא יגיד, הוא ישים לי צמיג אך כזה ולא כמו שביקשתי בדיוק, ואני כן כוח, טוב יאללה נזרום על זה, ואז כזה נהיה לי צמיג אחר ברכב בגלל שלא ידעתי לדבר טוב את השפה. אז כאילו הנה, השתנה לי משהו ברכב בגלל שלא בדיוק ידעתי את השפה, אבל אני מסדר עם זה. אז אני חושב שככה כאילו גם נשבר את השפה, אבל היום גם זה נעלם. כאילו היום הכל נהיה מדויק יותר, אפשר להגיד. זה כמו החוויה האינטרנטית שמבעטת את עצמה לתכנים שלך. אז גם, אז כאילו אפשר להגיד שזה נהיה בהכל, וכאילו, אני תמיד הפחד הגדול שלי, או שאתה רואה כאילו אנשים שגדלו, אני לא יודע איך את גדלת לתוך האינטרנט, אבל אני כאילו, לא, אני לא מתרברב בזה או משהו כזה, סתם אני אומר, אני גדלתי מהטלפון האנלוגי, החוגה הזה של עושים וכאילו זה עושה, כאילו, אם את יודעת, אפשר לחייג בניתוקים. כאילו, אם את, תקחי טלפון של פעם ויהיה לך קו כזה, אז אם תחצי על הנתק, נכון, יש את הכפתור הגדול הזה של הנתק, אם תחצי עליו 1-3, 1-3-4, זה כאילו, ככה את יכולה לחייג. זה בעצם מה שהחוגה הזאת עושה, היא מנתקת לפי מספר הפעמים.
סתם איזה פאן פאקט. אז אני גדלתי מהחוגה הזאת עד לעולם האינטרנט והסמארטפון, אז כאילו היה לי את... גם אבא שלי עבד במוטורולה. אז מוטורולה היא חברה שאפשר להגיד המציאה, לא המציאה, אבל היא הפכה את התקשורת הסלולרית ל-commercial market, מה שנקרא. אז היה לנו גם טלפון נייד באוטו, שהיה אפשר לדבר איתו רק בתל אביב, כי רק בתל אביב היה אנטניות סלולריות, וסתם כי אבא שלי עבד שם, אז שמו לנו את זה באוטו שיהיה ניסוי. אז כאילו, וגם אחר כך שהיה אינטרנט, אז היה לי אינטרנט קווי, והיה לי מודם, אח שלי הגדול היה נכנס פעם, היה מה שנקרא BBSים בתקופת הדוס. היית מתקשר לאיזה מחשב של מישהו אחר ברמת גן, שהוא שרת, ואז היית מקבלת מין כזה תפריט בטקסט כזה, באסקי, ואז כזה יש שם חדשות, הורדות, סתם צ'אט, והיית עושה מנוי כאילו לרשת כזאת של שרתים, כי לא כל אחד פתוח, זה סך הכל אנשים פרטיים שמחזיקים עכשיו פתוח, כאילו את מחייקת אליהם, אם בא לך להוריד איזה משחק או משהו כזה. אז כאילו עברתי מזה, אחר כך לאינטרנט, לאינטרנט המהיר והכל, כאילו, וכאילו אני בתור ילד לא גדלתי עם האינטרנט, כאילו אני לא גדלתי, אני לאט לאט כאילו גדלתי, התפתחתי ביחד, אני גדלתי ביחד עם, עם הטכנולוגיה הזאת. ואני רואה למשל ילדים קטנים, כאילו, עכשיו כאילו, שאני מסתכל בגלל שיש לי ילדה, לא, אמת שלא חשבת, עד שאין לך ילדים, אתה לא ממש חושב על זה. ואני רואה ילדים בני 5-6 עם טלפונים סלולריים, וכאילו אני חושב, כאילו יש להם את כל העולם ביד שלהם, הילדים האלה, ומן הסתם אי אפשר לעצור מהם. ברגע שאתה מביא לילד שלך טלפון חכם, אני לא חושב כמה הגנות אתה יכול לשים שם, או whatever, מתישהו הילד שלך ידע לפרוץ את זה. והוא ייחשף לעולם, מרגיד ככה, זה העולם, אם הוא מספיק נבון לבן אדם, יש, כאילו, יש הכל, כאילו, לא צריך מחשב, צריך מספיק טלפון. ואחרי שאתה, כי בוא נגיד, כאילו אתה יודע הכל, נכון? כמו נגיד, העולם הזה מנתב אותך, כמו שאמרת, נכון? אתה, כמו נגיד, הילד התעניין ב... ולא יודע מה, בכדורגל, אז פתאום הוא יהיה כזה, אדם שרק אוהב כדורגל, לא יודע מה, עד שיום אחד במקרה יהיה לו איזה משהו אחר בזה שיקח אותו אחרת. סתם אני אומר, זה כאילו מאוד קיצוני מה שאני אומר. אבל מה שאני מנסה להתכוון זה שהם יכולים להיכנס כמעט לכל דבר כזה בעומק, עומק, עומק שלו. כאילו בוא נגיד שאני הייתי, נכון, שאני אהבתי אנימה, לא יכלתי להוריד, לא היה לי נטפליקס אנימה שלך. אבל זה נורא אופטימי כזה, מה שאתה אומר. לא, אני לא, אולי אני נשמע אופטימי, אני לא אומר את זה בצורה אופטימית. לא, אני אגיד מה הכוונה שלי, אבל שאתה, לדבר על איזה ילד שיכול להתעניין בכלל במשהו. זהו, זה מה שאני אומר. אני חושבת שילד היום, נגיד הוא נכנס ואז הוא מתחיל. זה כאילו עד כמה יש לנו כוח שלנו מול הדבר הזה, ועד כמה הדבר הזה מייצר אותנו. נכון, שבאמת משעמם לך. כן, אתה מנסה לפתור את זה, נכון? כשהשעמום הוא מתבטא בתוכן הזה משעמם, אז אני אחפש תוכן אחר שלא ישעמם אותי. זה בעייתי. מבינה מה אני אומר? זה גם התוכן, זאת אומרת, מה שאני מדמיינת זה נותנים היום לילד כזה טלפון, ואז הוא תוך כמה זמן שולט בזה, וזה פורץ את ההגנות של ההורים, נכנס לטיק טוק, והוא צולל לעומק של תוכן של אנשים שזורקים נגיד בננה על קיר, והקיר נשבר, או דברים כאלה, נכון? יש תכנים כאלה, פחות או יותר בטיק טוק, לא? כאילו כשאני רואה, כשאני סתם באוטובוס, הייתי רואה אנשים בטיק טוק, זה תמיד היה מין דבר כזה, מישהו קופץ, מה זה, מה? אני אומר, בתור גבר אני מקבל בחורות עם ציצים וטוסיקים, זה מה שמשאיר הרבה מאוד אנשים שם בתוך הטיק טוק. כן, אוקיי, הנה, אז זה כאילו תוכן כזה לצלול לתוכו, להעביר כזה, נגיד, 50 שנה מהחיים. עוד יותר השפיע עליו. כן.
אבל לא גם משנה. אין לזה את הזמן, לא? כאילו, אם אני מנסה, אם לדבר בכנות, נגיד, אני גם, אני צרכתי תכנים כאלה בנעוריי המוקדמים במיוחד, וכאילו, תכנים מיניים, נגיד, אבל היה לזה זמן מקודש כזה, כי זה היה במחשב. כן, זה היה נכון. כזה, זה לא היה כזה בין לבין דברים, כאילו, נחשף לאיזה משהו, כאילו. כן, יש את המים הזה, יש איזה מים מפורסם, שנקרא, Here we go again. שכאילו רואים מישהו רואה איזה בחורה כזאת באיזה ביקיני או משהו ואז כזה מה אתה רואים כזה בחור כזה here we go again כאילו סתם גלש בפייסבוק ואז הוא רואה איזה הבנת עכשיו כן כן כאילו הלך עליו זאת אומרת הוא נכנס עכשיו כן לא הולך לשירותים לעוד רצף, בקיצור, זה נכון, זה המקום של להיחתה, אנחנו נחטפים לתוך הדברים, אבל אז אנחנו באמת לא חושים שיבואו. הוא כזה משעמם לו בפייסבוק, פתאום איזה מישהי קפצה על טרמפולינה, ויש לה בגדים מינימליים, והופ, הופ, משהו לא משעמם קרה. אבל כן, זה מעניין הדבר, נגיד אפשרות של, נגיד מה שאני מרגישה אחרי שאני שוקעת, אחרי שהאלגוריתם כאילו מוביל אותי לאנשהו, שזה קורה לי בעיקר באמת כשאני משועממת בצורה עמוקה, או קצת מדוקאת, או משהו כזה, אז אני, זה הרבה פעמים כאילו הכוח, אני חלשה, ואז האלגוריתם יכול להוביל אותי לאנשהו רוצה, ואז אחרי כמה זמן, וזה בדרך כלל אחרי יותר מדי זמן, שעה, שעתיים, כאילו, אני נתקפת תחושה קשה של ריקנות, שהיא כבר לא שיעמום, אלא סוג אחר של ריקנות, ריקנות בלי שיעמום. וואי, מעניין. זה, אני לא מזמן, לא מזמן ראיתי, אני זוכר, ראיתי, היה כל מיני דברים על הטיק טוק. שוב, אני, אולי מבחינת שעות טיסה על טיק טוק, אולי יש לי 3 שעות, שעות טיסה על הטיק טוק. אבל, והבנתי שפשוט האלגוריתם שם הרבה יותר אכזרי מהיוטיוב. אבל ש... בוא נגיד, אם אנשים, בוא נגיד, מרגישה קצת אובדנית, ואנשים מחפשים תכנים של אובדנות בטיק טוק, אז זה יביא להם, כאילו, יענוס אותם בזה, והרבה, הרבה פעמים זה הוביל, כאילו, למעשים, טרגיים. כאילו, זה... כאילו, אם משעמם לך, אז כאילו, ואתה תמצא איזה נושא כזה שגם ייקח אותך לתוך זה, כאילו, יגרור אותך. התחלת בשעמום וסיימת בדיכאון, נכון? זה מה שאמרת, מסיימת נכון, התחלת בשעמום קיצוני, אחרי שעתיים, הגעת למין תאום כזה, נכון? הרגשת ריקנות. אז כאילו, תחשבי אם הנושא שלך היה גם משהו טרגי כזה. ואת ילד, את בת 14, בת 15, נכון? שהיו תחושות מועצמות בגיל הזה. כן. אז כן, זה כאילו הצדדים שאני חושב על ילדים באמת, שיש להם טלפון, זה בעצם מה שמפחיד, כאילו, צריך, אני חושב שצריך לחנך את זה, בוא נגיד, אי אפשר לדעת שוב שהילדים שלנו יהיו עוד 10 שנה, יכול להיות שהמצב יהיה אחרת לגמרי. אבל אם עכשיו אני הייתי מחנך את הילדים להבין, כאילו, שאתה פשוט מזין את זה. אבל שוב, זה מאוד קשה, כאילו, זה מאוד מאוד, כמו שאמרת, בכלל צריך לחפש את זה, הילד. וזה כאילו העניין, שוב, חוזר לשעמום, שאין באמת, כאילו, נכון, החיפוש המצאת משעמום הוא לחפש משהו אחר עד השעמום הבא. כאילו, באמת, באמת נופלים לשעמום האמיתי, הקיצוני. שאתה מוצא את עצמך שוכב על המיטה ובועה בתקרה וסופר את את החורים, כאילו, שאתה מכיר את הקיר באופן אינטימי, אני לא יודע, לי זה קרה הרבה בתור ילד, שהכרתי את הקיר שלי באופן אינטימי. אני לא יודע אם ילדים היום חווים את זה, אני בטוח שהם מכירים את הטלפון שלהם באופן אינטימי, את כל הקווים, את כל הסדקים. זה מעניין לחשוב, בתוך כדי השיחה אני חושבת על שיעמום כמצב של אי הכרעה. מצב לא מוכרע, שיכול ללכת לכאן או לכאן, וש...
זאת אומרת, לכאן או לכאן, זאת אומרת, או באמת לאותה תחושת ריקנות ודיכאון וחוסר אנרגיה, או ליצירה. כאילו, או לחיים או למוות, כזה. הרבה פעמים אתה רוצה ליצור, אבל משעמם לך, ואתה לא יוצר בגלל שמשעמם לך. לא יודע אם יש לך תחושה כזאת. כאילו, השם הוא כל כך חזק. לא, להפך, אני כאילו... אני לפעמים פשוט משעמם לי עד שאני מצליחה ליצור. כן, זה כן קורה. לא, כאילו, משעמם לך, המחשבה אפילו של היצירה משעממת אותך. כי אולי אתה עושה איזה משהו ש... הרבה פעמים, לא יודע, פה עוד אצלי ככה. אני יודע מה אני... בוא נגיד, אני עשיתי כמה ניסויים, איזה מין... רעיון לציור או לאיזה, או לאיזה משחק, וכאילו התהליך להגיע ל... או, זה מה שאני רוצה לעשות, ואז כזה, אני צריך לעשות את זה ואת זה ואת זה, טוב, אין לי כוח. כאילו, הגעתי למה שאני רוצה לעשות, אבל בתכלס אין לי כוח לעשות מה ש... אין לי כוח לעשות את זה. כאילו, רק דברים מאוד מסוימים יש לי כוח לעשות. זה נכון, לגמרי, כן. אני קורא איזה, פעם הייתי מרגיש רע עם זה, היום אני קורא איזה פילטר. כאילו, כן. כן, כן. לא, נכון, דברים ש... עדיף לעשות מה שרוצים לעשות, לא? כן, גם ככה. רק מה שרוצים לעשות. גם ככה בעבודה אני עושה כאילו... כאילו, אני רוצה לעשות מה שאני רוצה לעשות בעבודה, אבל כן, זה מישהו משלם לעשות את זה. מגיד, כמו שאת דיברת על ה... שמשעמם לך, את נכנסת ליוטיוב אחרי שאתה מרגישה ריקנות, אז הרבה פעמים אני עושה את זה בכוונה בבוקר, כשאני מתחיל לעבוד, אני כזה, אין לי כוח לעבוד, בלה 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 בלה, כזה, מונולוג עם עצמי כזה כל בוקר, ואז אני אומר, טוב, אני אכנס ליוטיוב, עד שנראה איזה וידאו, יאללה כבר, ואני אתחיל לעבוד. אני ארגיש כל כך ריקני מהיוטיוב שאני, טוב, תגיד תודה לעצמי שיש לי עבודה, נתחיל לעבוד. אז כאילו זה לא, כמו שדיברנו בפרק של לשחרר כאילו, אז זה חלק מזה, שאני לא נלחם עם זה שעכשיו אני רוצה לשקוע בשעמום של היוטיוב, אני פשוט נותן לזה לצאת דרכי, ואז אחר כך אני טוב, יאללה, אני אעשה משהו עם עצמי גם. כאילו, התחושה הריקנית הזאת מובילה אותי לזה, טוב, אני אעשה עם עצמי משהו. כן, אבל זה מעניין האופן שבו, נגיד, זה שימוש מאוד יפה ביוטיוב, כי בעצם בדרך כלל העניין הוא שהשיעמום הוא, אם דיברתי על חיים ומוות, כמצב לא מוכרע שבו אנחנו יכולים ללכת או לחיים או למוות, אז בעצם במילים אחרות אנחנו יכולים ללכת או לפעולה, או לתחליף של הפעולה, לדימוי של פעולה, למשהו שהוא כמו פעולה, נגיד, לצפות, שזה לא באמת... פעולה, זה שחור. רוב הזמן, כן? כאילו, תלוי מה צופים, כן? כאילו, יש סרטים שאין מה לעשות, שצופים, אז חייבים להזיז כל מיני דברים בתוך הנפש ובתוך המוח כדי להתמודד עם הדבר הזה. עכשיו, לא יודעת, אני רואה איזה סרט של דיוויד לינץ', אז זה לא קל, ובגלל זה גם לא הולכים לזה סתם ככה כמשעמם. לא רואים סרט של דיוויד לינץ' סתם כמשעמם. כאילו, רואים משהו שהוא לא דורש... זה כמו השבת לשחק עכשיו במשהו, זה דורש איזה אנרגיה מסוימת. כן. אז הדבר הזה של להכריע לכיוון של פעולה, של לעשות משהו, ואת כל התחליפי פעולה שיש לנו, בתוך החברה שלנו, כמין חברה שבעצם לא צריכים שנעשה דברים... כאילו, צריכים שנעשה דברים בעבודה, אבל אין עניין שנעשה דברים בבית, לא? כאילו, מחוץ לשעות העבודה, עדיף שלא נעשה כלום. לא לנו, אבל מדברת מבחינת האופן שבו החברה המנוהלת מתקיימת. זה בעצם אולי אחד הדברים החשובים, כן, שהחברה שלנו מספקת, זה מה לעשות כשאנחנו לא עושים כלום. זה תחליפים לעשייה. כל מיני דברים שהם כזה... אני חושב שזה גם מנתק אותך מהסביבה, מה שאת אומרת. כאילו אני מסכים עם זה, לא חשבתי על זה, אבל כשאני חושב על זה, זה
סוג של מנתק אותך מהמקום שלך, כאילו, בוא נגיד, סתם, כי אני חושב על הילדות שלי בתור בן אדם שלא גדל, טלפון ביד וספרייה אינסופית, ותכנים. גדלת עם זה, עם טלפון חוגה ביד. לא, גדלתי עם... סתם, אני צוחק. גדלתי מתחת לבניין. כן. וכאילו שמשמעים לך, אתה יוצא החוצה, הרבה פעמים אתה כזה יוצא למטה, לבניין, כאילו לראות איזה ילד יש למטה, כאילו זה היה... כאילו אולי יש ילד שאתה מחבב, אולי ילד שאתה שונא ואז אתה חוזר הביתה. כזה, למה הוא צריך לצאת גם עכשיו? כאילו, את מבינה, כאילו, כשמשמעים לך, אתה מתחבר לסביבה, אתה כזה, טוב, בוא נראה מה יש לעשות, כאילו, באזור שלי גם, או אתה מחפש. היינו רוצים וכן, בתור ילד זה נראה כאילו אנחנו מרחיקים לכת, אבל ללכת מעבר לכביש אפילו של הבניין וללכת לאיזה חורשה כזאת בתור ילד עם עוד איזה כמה ילדים, כאילו זה נראה כאילו יצאתם לאיזה אדוונצ'ר. אבל כאילו, היום א', אני בחיים לא הייתי נותן לה, אני הייתי, בתור ילד בן 7-8, הייתי כאילו בחוץ כל היום, בעיר, אני לא חושב שהייתי אי פעם נותן לילדה שלי להסתובב ככה בחוץ, כמו שאני הייתי. אבל שוב, זה כאילו, זה אותו אשמתי, זה לא אשמתי, אבל השעמום לקח אותנו לסביבה, וכאילו היום השעמום, כשמשעמם לך, אז משמעים לך גם ממה שאתה מחפש, ואז אתה, כאילו, אתה מחפש להפיק את השעמום. בוא נגיד ככה, בלחפש תכנים, או לפחות, כאילו, זה מה שלי נראה, כאילו, יכול להיות שאני לגמרי טועה, כן? אין לי מושג מה הסטטיסטיקה של אז והיום מבחינת ילדים ושעמום ו... והתפתחות וילדים, אולי זה הופך את הילדים לחכמים יותר גם, כן? אנחנו סתם פה מבלבלים בשכל, אין לי מושג. בסדר, אבל חכמים זה לא, זאת לא המטרה, לא? כאילו, יכולה להיות מטרה, אבל לא בהכרח. אין לי זה מדד אמפירי, למשל, סתם התבוננות אישית, כאילו, אני אומר את זה, השעמום אותי לקח אותי, כאילו, להיות גם אמיץ, אפשר להגיד, כאילו, זה לימד אותי סוג של ללכת אל מקומות שאני אסור לי. בתור ילד הרבה פעמים. וכאילו השעמום דחף אותי לשם. מעניין. וכאילו אני כאילו חושב על היום, וכאילו מה, איך השעמום מתבטא היום אצל, כאילו לי זה נראה שהשעמום מתבטא באמת חיפוש אחרי תכנים שונים. אולי איזו מחשבה מאוד מאוד שטחית שאני חושב על החיים של הילדים שלנו בתור צרכנות תכנים. אבל ככה זה פשוט נראה, כאילו אפשר להגיד. כן, כן, אבל מה שאולי גם... מה זה, מה אתה אומר? מנקודת המבט הנוכחית שלי, ככה זה נראה. כן, זהו, אני חושבת, מעניין לחשוב אם... כל היכולת להתגבר על שיעמור, במובן של, באופן של צריכת תכנים, זאת אומרת, לצרוך תכנים כדי לא להשתעמם, ולקחת חלק בסוג של אינטראקציות מול אפליקציה, נגיד, או משהו כזה שהיא בעיקרון יש לה מימדי, היא כאילו, נגיד, רשת חברתית או משהו כזה, אבל בעצם יש שם איזה תקשורת שהיא לא, זה לא תקשורת בדיוק בני אדם, תקשורת מתווכת כזאת, כמין דרכים לא להשתעמם, ועבדתי עם בני נוער, כאילו לימדתי בני נוער, הם מפוחדים, ממש מפוחדים מלהשתעמם, ממש, חלקם יותר, חלקם פחות, אבל הקטע, מה שאני חושבת שאולי הדבר, אולי האופן התגברות הזה על שיעמום, הוא יוצר מצב שבו בעצם הכל משעמם, אבל קצת. זאת אומרת, כל החיים הופכים להיות ממש כל היום, הוא מין שיעמום אחד, אבל קצת, כי זה תמיד ברמה נסבלת של שיעמום. כן, נכון.
כאילו, אני אגיד, תחושה אישית מזה, לפעמים אני מרגיש, כמו שאני רואה איזה, אני, אתה משחק בזה משחק יפה, או רואה איזה אנימה נחמד או משהו כזה, ואני כאילו חושב על עצמי בתור, מבחינת תחושות, כאילו, אם הייתי רואה את זה בתור ילד או לפני 20 שנה, הייתי מתרגש מזה, כאילו. ברמות כאלה, וואו, איזה יופי, וזה, והיום שאני רואה את זה, בגלל שגם ראיתי כל כך הרבה דברים, אני כזה אומר, או, זה נחמד, אבל אני לא מתרגש מזה, אני מבין מה אני אומר? כאילו, זה הפתיע אותי, אבל זה הפתיע אותי שהם מסוגלים להפתיע אותי עוד. את מבינה? אני לא מתרגש מזה עמוקות, כאילו. כן, וואו, עוד אפשר להרגיש משהו בכלל. אה, נחמד. אהבתי, כאילו. מעניין. ו... כן, זה לא, זה, נגיד, כן, יצאתי מזה עם יותר ממה שנכנסתי. כאילו, זה ממש נדיר, לא? הרבה דברים שאנחנו, חוויה של צריכת תוכן, תוכן כן, תרבותי. אני אגיד אם אפשר לקרוא לזה ככה. רואה... היא, אנחנו יוצאים ממנה עם פחות ממה שנכנסים. נכון. כאילו. אני, כשאני ביוטיוב מדפדף, היה סונט, אני תפסיק לדפדף, זה בנטפליקס. כי אני נותן לסדרה לפעמים שתי דקות. טוב, זה חרה. כאילו, אני רק רואה את הבן אדם פותח את השפתיים, אז כאילו את האיכות צילום או whatever. יש סימנים. כן, אני כאילו, טוב, זה חרה. כאילו. כן. זה גם נורא חשוב, איך פותחים סדרה. אפשר לדעת מיד. אבל הרבה פעמים... לא, יש סדרות שהן יכולות לתעתע קצת. כן, זה מה שאני בא להגיד. הרבה פעמים, כן. הרבה פעמים אתה רואה עונה אחת כזה, וואו, ואז אתה רואה עונה שנייה. זה גם מישהו אחר כתב, וזה פתאום, כאילו, הביאו מישהו שיעשה ספתח ויתפוס את הצופים, שיהיו, זה נקרא, יש איזה מונח אפילו בגיימינג, שכאילו, אתה עשית כבר זמן של investment, כאילו, טוב, ראיתי כבר 10 פרקים, ויצא עונה שנייה, אז כאילו, שלא רגיש פרייר, אני גם אמשיך לראות, מבינה כי כבר השקעתי את הזמן, כמו כסף, כבר כן, השקעתי. כן, כן, מתקצבים את זה ככה גם, כן, משקיעים בהתחלה, כאילו, משקיעים ממש. ראיתי פעם דוגמה כל כך וולגרית לזה, כאילו, של פרק ראשון מופתי, ממש מושקע ויפה, ופרק שני, פתאום, כן, הדבר הכי גרוע שראיתי בחיים, כן. עושים את זה, כן. ממש עושים את זה, צורה מכוונת... כדי לפגוע, כאילו זה ממש לא יפה, זה מעשה שהוא פשוט ברמה האנושית, ונראה לי שיש מקום לדבר, במיוחד ביצירה תרבותית, על המעשה שאנחנו עושים, שאנחנו יוצרים משהו בשביל אנשים, אם אנחנו נותנים משהו לעולם, או שאנחנו לוקחים משהו, אם אנחנו מחפשים לגזול את הזמן של מישהו, או לתת לו משהו, וזה צריך תמיד, נראה לי, יוצרים, צריכים שזה יהיה להם בראש הדבר הזה, האם אנחנו נותנים או לוקחים. זה נכון מאוד. האם אנחנו טפילים כאלה ש... כן, אבל אני חושב שבעידן הזה, בעידן הזה שהתוכן היה נסופי, בגלל שאני בא מהתחום הזה של הגיימינג, ואני עובד בזה, וזה מאוד מאוד מקביל לעולם התוכן. זה לא עולם תוכן, מה זה? זה מה שזה. אז מוגיד, למה יש סדרות כאלה, כמו שאמרת, יש פרק ראשון שהוא מופתי, ואז פרק שני שהוא מתזבל. בגלל שהסטודיו, החברת הפקות, או מי שחתם עם נטפליקס, הם חתמו שלפרק הראשון יהיה כאלה מדדים, ואם יעברו את המדדים האלה, אז זהו, הם עשו את שלהם. מבחינת החוזה. אז יכול להיות ש... עכשיו, הרבה פעמים זה בא לטובת היוצר, שכזה, בוא נגיד, יוצר אינדי שבא לנטפליקס ואומר להם, יש לי רעיון, משהו מגניב חבל על הזמן, והם כזה, אתם יודעים מה, אני אביא לך צ'אנס, אם תביא לנו ככה ככה מדדים על הפרק, וזה וזה וזה, נהיה למה לדבר. אבל רוב הפעמים זה לא איזה בן אדם אינדי שהוא, יש לו איזה משהו להעביר כמו שאמרת, משהו לתת. רוב פעמים זה חברות הפקות שיש להם מיליוני תתי סטודיואים ויש להם למלות מכסה, או נטפליקס ביקשו מהם להוציא
חמש סדרות, אבל החמש סדרות האלה חייבים להיות עם המדדים האלה. ואז הולכים לחדר ישיבות, טוב, צריך לעשות עכשיו חמש סדרות, וטוב, בואו נעשה את זה ככה, טוב, תוודא שהפרק הראשון יהיה טוב, בשביל שנטפליקס ישתקו, כי הבטחנו להם את זה, מדדים כאלה, אז מביאים איזה כותב טוב כזה, שיכתוב איזה פרק אחד, והשאר כבר לא אכפת, כזה. אם במקרה היה בצוות מישהו שהוא כישרוני, אז מישהו שיקח מה שנקרא, ייקח את ההזדמנות לידיים שלו והפוך את זה למשהו טוב, הרוב הפעמים זה זה עובדים כזה שבאים לא לעבוד, כאילו, את יודעת, כמוני, כמו שאני עובד במשחק שלי, בסטודיו גדול כזה, שאני עוד איזה אחד מהרבה, ואני צריך פשוט לסמן וי על המטלות שלי, בשביל שהפרויקט יתקדם. אבל הם עושים את זה כאילו ברמה הקואופרציה, כאילו, שהם צריכים לפגוע במטרות מספריות, כאילו, מאוד מסוימות. כן. אז הרבה פעמים... כן, כן, ולעשות סדרה טובה זו לא מטרה. כן, אני קורא, כאילו... אני קורא לזה... כן, תכנים שיצאו מחדר ישיבות. כן. זה לא כאילו, הרבה תכנים כאילו... אנחנו באים מאיזה ויז'ן של יוצר, נכון, נגיד דיון או לא יודע מה, אפילו הסנדק וכל הסרטים האלה של פעם, נכון, או רובוקופ הראשון, כל מיני סרטים כאלה שאת רואה לבן אדם היה איזה ויז'ן, כאילו. והיום עדיין זה קיים, פשוט מתוך 100 סדרות, יש איזו סדרה אחת שבאה באמת מויז'ן. וגם הצליחה לעבור את כל הלופים בשביל שמישהו ייקח גם צ'אנס, כי הרבה פעמים הסדרות הטובות הן גם קצת שונות מהשאר, נכון? כן. בכל זאת משהו טוב. זה נס, האמת שזה נס, כאילו שבתוך, כי באמת נראה לי שהמרחב היצירה התעשייתי הוא... רעיל, הוא חומצי. זה שמשהו בכלל יפה, מצליח כזה לחיות, לשרוד, זה קסום, זה ממש נס. צריך לברך על דברים כאלה יפים שבכל זאת מצליחים לצאת ולהתקיים ולהתממש. ולהגיד תודה שנגיד יש 4 עונות מדהימות של פארגו, ועונה אחת שמסתבר שהיא בסוף על הפנים. אבל זה בכל זאת נס, כאילו שהיו 4 עונות, זה המון. מה זה מלא? זה 40 פרקים מצוינים, כאילו... יפה. כן, נכון, לא חוזר. פתאום נזכרתי שהיום היה לי בעצם סיפור על שיעמום. ראיתי שיעמום בפעולה. כאילו התעוררתי בבוקר, ימת צעקה פשוט בבוקר, הייתה איומה, הבת שלי, ו... הייתה בלתי נסבלת, כאילו כל הבוקר, ואז אמרתי, טוב, יאללה, אז נצא החוצה, היא רוצה טיול, יאללה, נצא החוצה, ו... ויצאנו החוצה וקפו בחוץ, כאילו 5 מעלות כזה, אבל לא יודעת, כך זה הרגיש לפחות. אז אמרתי, טוב, אז נלך לאנשהו, כאילו אולי למקום סגור, כן, ספרייה. יאללה, הלכנו לספרייה, ובדרך אני שואלת אותה כזה, מה קרה, למה היא ככה, כאילו, בבוקר? הראה לי, השמש לא שקעה. היא מתבלבלת קצת בין שקעה לזרחה, אבל היא התכוונה שהשמש לא זרחה בבוקר. אמרתי, היה עננים, כן, כאילו, אפור, בוקר אפור כזה. אז היא התעוררה עצבנית כזאת. וזהו, הגענו לספרייה, ואני כזה, היא כאילו מתרוצצת שם וזה, וכזה טוב, רוצה שאני אקריא לך ספר, כן, מביאה לי 5 ספרים. ואז היא, כי אני רק מתחילה להקריא לה, מקריאה לה דף וחצי, והיא כזה כבר במשהו אחר, ולא, לא לקרוא את זה, זה לא מתאים, לא, לוקחת, זה מעיפה, זורקת, מביאה משהו אחר, לא, זה לא מתאים, לא, רוצה בובות, רוצה, הנה יש מחשב, רוצה לשחק מחשב, כאילו שום דבר לא מחזיק יותר מדקה וחצי, והמשכתי הרבה זמן להסתובב איתה, כאילו הלכנו פה חזרה, וטיילנו פה, יש מין בניין כזה שאנחנו נמצאים, שטיילנו בפנים, זה, ויצאנו, ו... הכל היה נוראי, כל ה... באמת, פשוט זמן של חוויה לא כיפית, שהיא לא מצליחה להחזיק שום דבר יותר מדקה וחצי, להיות מרוכזת. ואז יצאנו וראיתי שיש פקנים על מין איזה עץ פה בחצר, אז כתבתי פקנים,
פיצחתי וכזה, הבאתי לה לאכול, זה אסור לה, כי היא עדיין קטנה, שנתיים וחצי, אז כאילו זה קצת מסוכן, אמרתי לה, זה בזהירות, את צריכה ללעוס וזה, ואז פתאום החוויה פשוט של לקטוף פקנים ולאכול, זה הייתה הפעילות הראשונה היום שהיא צריכה לעשות מרוכזת, זה גם שבר לה כזה את החוסר נחת הזה, הנוראי, לאכול פקנים, כאילו הזנה כזאת, נגיד בניגוד ל, נגיד לפעמים משתעממים ואוכלים פיצה או משהו, או גלידה או משהו כזה, לא בקטע רק שזה לא בריא או משהו, זה פשוט, נגיד זה מזון פחות, פחות זמין, מלהיב מבחינה, מה זה? פחות, זה מזון זמין ומהיר ועתיר קלוריות. כאילו. כן, פחות מעניין, כאילו פקנים באמת שכותפים מהעץ, זה מזון נורא מוזר ומעניין כזה, וכל אחד הוא נגיד בדרגת בשלות קצת אחרת, וזה זה ממש מעניין, כאילו צריך לפצח אותם, וכאילו את כל הרעשים והפעולות שצריך לעשות עד שזה נכנס לפה, וזה נכנס בקצב איטי, אז צריך לחכות כזה שיהיה, זה נורא מעניין לאכול, כאילו אי אפשר כזה לא להתרכז ולדחוף כפיות כאילו לתוך הפה. כן, וואי, זה מצחיק. זה מחזיר להתחלה, מה שאת אומרת. מעניין הסיפור הזה. ההתעסקות באוכל, נכון? כמו שעכשיו, נכון, היא צריכה למצוא, ולא כולם שלי, וצריך לשבור, וזה איטי, ולוקח הרבה זמן. ותחשבי שאם היית בג'ונגל, ועכשיו העץ פקנים הזה, זה היה האוכל שלך להיום. כנראה שגם את היום שלך היית מבלה שם בלפצח פקנים ולאכול אותם. ההבדל באמת בין בני אדם לחיות זה שאנחנו החלפנו את העיסוק של הישרדות בעצם בשעמום, כי אנחנו פתרנו את ההישרדות, נכון? בעצם אנחנו תוכנתים לשרוד, נכון? לחפש אוכל, כל הסקילס, כל העובדה שאנחנו לומדים סקילס ומעצרים טכנולוגיות זה בשביל למצוא אוכל, הישרדות, מחסה, עניינים, כאילו. נהיינו כל כך יעילים בזה, שנהיה לנו זמן של שעמום. וזה גם מחזיר אותי לחיות, נכון? לחיות, לפחות אני אמרתי, שנראה לי שחיות משועממות אז הן משחקות, נכון? וככה הן עומדות, ומבחינה אבולוציה, זה כאילו בגלל זה זה נשאר, כאילו בגלל שזה ככה משרד, מי שלא שיחק לא שרד. כן. רגע אני אגיע לנקודה הזאת. ועצם העובדה שאנחנו השתעממנו, נכון? אנחנו כבר לא צריכים לשרוד, בוא נגיד, מצאנו מערה לחיות בה והדלקנו שם אש, אפשר להתחמם מול האש, אפשר לבשל אוכל, אז ככה שאפשר לשמר אוכל, לא כל מה צריך לקטוף, ללכת לקטוף ולאכול, ללכת לקטוף ולאכול, אפשר לקחת משהו, לשמור את זה, לבשל את זה אחר כך, לפחות ליום יומיים, בוא נגיד ככה, נכון, זה גלוע מקררים, או שהמערה הייתה קרירה, כאילו היה, לא היה צריך להיות כל מה בחוץ, מה שאני רוצה להגיד, ואז התחיל השיעמום, ואז התחלנו לצייר, נכון, לנסות, התחיל הסיפורי סיפורים, התחיל ההסתכלות על הכוכבים, וכל מה שבא מהכוכבים, כל המיסטיקה ו... פתחה, התחילה התפתחות הציוויליזציה, נגיד של הסוג של הציוויליזציה בגלל השעמום, כאילו בעקבות השעמום. בזכות. בזכות השעמום, נכון. וזה בעצם אולי כשמה שאמרת הספר הזה שקראת, כנראה שזה בעצם אולי נכון, הכוונה שמה שמפרידה אותנו בין החיות ש... השעמום כאילו הביא אותנו לשבת מול מסכים ולחפש מה לא ישעמם אותנו. אנחנו משתעממים, אנחנו כל מחפשים מה ישעמם אותנו. החוויה של הספרייה שסיפרת
הזכיר לי את הנטפליקס, כאילו, נכון, זה בעצם אותו דבר, רק עשיתי את זה פיזית עם, עם הבת שלך, לא רוצה את זה, לא רוצה את זה, הכל שיימם אותה כבר, הספריות הצלם מכל החורים. כן, נמאס לה פשוט מהחיים שלנו כאן, היא הייתה צריכה משהו שהוא מיוחד קצת בתוך החיים האלה, שהם קצת חוזרים על עצמם, כי זה קשה. אני גם מרגישה את זה, קשה. שכאילו, מתי מוצאים פתאום איזה משהו צריך לקרות, אחר. כי גם, כן, גם הצריכה של התכנים, גם הדברים שאמורים, אי אפשר להשתמש באותם השיעמום הופך להיות חסין לאותם תכנים. אנחנו נקרא את אותו ספר פעמיים, שלוש פעמים, ארבע פעמים, לדוגמה. אנחנו צריכים כל הזמן דברים אחרים, אבל גם אפילו לקרוא ספרים כל הזמן, זה לא, או בטח שלא לצפות בסדרות, או כל מיני דברים, כאילו. כן, צריך פעולה, תנועה. אפילו סוג החוויה כן. צריך, לא רק ה... כאילו, כן. כן, אגב, אני נזכרתי איך קוראים, אתה אומרת, אתה ממש בתחילת הפרק, יחסית, הזכרת את האדם המשחק הומו לונדוס, וקוראים... למי שכתב את זה, היוזינגה. היוזינגה. לא זוכר את שמו הפרטי, אבל מי שמעניין אותו ורוצה לחפש, זה ספר יפה. כן, אני יכול להגיד, אני רוצה לסכם. כן. בעצם סיכמנו את השיעה, מה שהגענו מההתחלה, הגענו, כאילו, בגלל שסגרנו מעגל, ורק רציתי להוסיף... שאני גם אצל מבוגרים, שעמום אצל מבוגרים, דיברנו שעמום אצל ילדים, וגם איך הם מתפתחים. אני רואה הרבה פעמים שגודלים, מתבגרים, יש משפחה, עבודה, עניינים, אני מכיר הרבה אנשים שמחפשים את השעמום. שהם, כאילו, השעמום הוא מה שנקרא ה-ultimate goal. אבל הם רואים את זה בצורה של מנוחה או של סוג של ביטחון, נכון, שהם מחפשים לעשות את כל כך. עכשיו העבודה שאני נמצא בה, הלוואי והיא תהיה 30 שנה, כי לא בא לחפש עבודה אחרת. נחמד לי עם השעמום הנוכחי שאני, בוא נגיד, באדם שעבד כל כך הרבה שנים באותה עבודה, אז כנראה שהוא לא עושה יותר מדי הרבה, ונהיה לו נוח מאוד בעבודה, נכון, נוח, אבל אם לא נוח, אולי לי היה משעמם, אבל אני רק אומר שאני מכיר אישית הרבה אנשים כאלה, שכאילו, אני מאוד מכבד את זה, ואני לפעמים מקלל את עצמי שאני לא מסוגל להיות כזה, כאילו שאני לא מסוגל להתביית, כאילו, על משהו כזה, כאילו, אם אני מתחיל להשתעמם ממשהו, נהיה לי לא נוח, נהיה לי קוצים בתחת, כאילו, השעמום משעמם לי, תמיד גורם לי, טוב, אני עכשיו צריך לעשות עם עצמי משהו, וכמו שחיפשתם מחוץ לזה, אז תמיד אני אחפש מחוץ לקומפורט זון שלי, משהו חדש שעניין אותי, אז... כן, השעמום הוא זכות, הוא זכות גדולה. כמו לעשות את הפודקאסט הזה. מה זה זכות? הוא שמור, לצערנו, הוא שמור רק לסוואים. נכון. מי שסווה יכול להשתעמם. נכון. וזה מה שתיארת בעצם בהתפתחות האנושית בכלל גם. מרגע שהיה סובה, היה אפשר סוף סוף להשתעמם ולהתחיל ציוויליזציה. טוב, אבל נו, סגרנו מעגל והנה פתחת חדש. לא, נסגור. יאללה. כן. בוא נה... את המעגל הזה נשאיר פתוח, אולי באיזה פרק אחר. אני הייתה לי תובנה, אני רוצה להגיד את התובנה שלי, מה אני חושבת. כמו עצה, זאת אומרת, לפעמים אולי שאנחנו עושים כזה, קצת self-help כזה, של שני איזה, לא יודעת מי, כאילו מי אנחנו אבל לעצמי אני חושבת על הדבר הזה, על שיעמום. שתובנה שתוך כדי השיחה שלנו, שבעצם השיעמום מציע את השתי אפשרויות האלה שאמרנו, לצפות או לעשות, כאילו, למוות או לחיים, ובעצם מה שאנחנו צריכים בשביל להתגבר על השיעמום, זה למצוא מחדש, זה כאילו השיעמום, אם הוא איזה מרחק מהחיים, אם הוא איזה תחושה של ניכור, או איזה תחושה שאנחנו כאילו לא ממש מחוברים לעולם, אז כאילו למצוא את הדבר שמחבר אותנו שוב לעולם, לחוש משהו כלפי העולם, לצאת, להיות באיזושהי תקשורת איתו,
לקיים מחדש אינטימיות עם העולם. כי אחרת אנחנו... אין אחרת. אחרת אנחנו נמשיך להשתעמם. אין באמת כאילו דרך אחרת. חייבים להתגבר על הניקור. מאוד. שלא להשתעמם. אהבתי. יפה, זה בסדר? זה יצא, אני כאילו הרגשתי את זה כמו אש בתוכי. יפה מאוד. ואז כשאמרתי את זה, זה יצא כמו איזה... אני חושב שזה הפרק הכי סגור שלנו. בלילה כזאת לא ברורה. עד עכשיו. מה זה? אני חושב שזה הפרק הכי סגור שלנו. הכי סגור. סבבה. יופי, אז בוא נסגור אותו. ביי. סופית. ביי ביי.